זה החלוק שלי, זה חלוק ממש קול. של באטמן. כן, נכנונית. היי וזה, ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום הבאתי לכן את הלוק הזה שעשיתי לערב ליל הסדר. אני העליתי אותו לפייסבוק, והרבה מכן ביקשתן לראות שחזור שלו, אז הנה המדריך. שזה ממש מגניב שאתן מבקשות ממני דברים כאלה. אם יש לכן כל בקשות, פשוט תגידו לי, ואני ממש שמחה לעשות את זה. יש כרגע הגרלה פעילה למי שלא יודעת, בערוץ שלי, כל הפרטים יהיו בתיבת המידע. אז אם אני אתחיל לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני ממש קוזי, ו... אז אם אני לא נראית מספיק כזה דוסית, אני אשים את השיער שלי בסיכה. כן, כדי שלא יפריע לי. זה לא לוק טוב. יאללה, נאסוף גם את השיער. מרתק. לוק טוב. בכל אופן, אני אתחיל מהעיניים היום, אז בואו תתקרבו. היוש. אז אני מתחילה מהפריימר לעיניים של נבלה קוסמטיקס. זאת צללית קרם, ואני לוקחת אותה עם מברשת הקורו H64, שהיא פשוט מברשת דחוסה כזאת, ופשוט שמה את זה על האפפיים שלי. אני שמה גם טיפה איפה שיש לי את הסימנים של המשקפיים, פשוט כדי שאחר כך כשאני שמה שם קונסילר, אז הוא יתפס טוב יותר. מרגישה שאני קצת כחולה, רגע. נראה לי שזה יותר טוב. אוקיי. אז אני היום משתמשת במג'יק פלט של Juvia's Place, ואני הולכת לקבע את הפריימר בעצם עם הגוון קרם. זה נקרא קסי. וזאת מברשת כזאת של אקו טולס שקניתי בסט. אז אני פשוט מקבעת איתה את הפריימר ומבדלת שהצלליות שאני שמה הולכות להתשטש בקלות. על מברשת זולה מאיבאי אני הולכת להשתמש בננה, שזה הגוון הזה פה, ואני הולכת לשים את זה בשקע שלי מהזווית הפנימית עד הזווית החיצונית, ואני עושה את זה אפילו די קרוב לעצם הגבה, משני הכיוונים, כי אני הולכת לחתוך את האפאף מאוחר יותר עם קונסילר, ואני רוצה שיהיו לי גוונים ממש גבוה, מכיוון שאני הולכת לחתוך את האפאף יחסית גבוה. אתם תכף תראו. ככל שאני אשקיע יותר בתשטוש של הגוון מעבר הזה, ככה הגוון הכהה, יהיה לו מעבר חלק יותר שאני אוכל לטשטש אליו. אני מעמיקה עוד טיפה. ממש כך. אני חוזרת לגוון הראשון, לקסי, עם המברשת הראשונה שאיתה בעצם קיבעתי את הפריימר, ואני הולכת לעבור ממש מתחת לעצם הגבה, כדי לטשטש עוד יותר את הצללית הראשונה הזאת. אוקיי, אנחנו ישר קופצות לכחול הכהה. אני לוקחת את מברשת 2 של BH Cosmetics, זאת מברשת די קטנטנה ומחודדת כזאת, וזה מספר 2, איזשהו סט סמוקי אייז כזה, אני אקשר אותו לדעתי, הוא כבר לא מוכרים אותו, הוא כבר לא במלאי, ואני לוקחת את הצללית יג'ידה, השמות של הצלליות של Juvia's Place זה לא... לא מסתדרות לי, אבל כן. את הצללית הכחולה הכהה. ואני, זה השלב שלוקח הכי הרבה זמן. אני פשוט בונה את הצללית הזאת, את הטשטוש שלה. בגלל שהיא כל כך כהה, אז אני בונה כל פעם מעט ובעדינות. כי לא חסר פה פיגמנט. אז כמו שאתן רואות, הולך לקחת לי טיפה זמן לטשטש את זה. אני משתמשת בממש ממש ממש מעט לחץ ותנועות גם סיבוביות, גם של הלוך ושוב, ואני פשוט לוקחת את הזמן שלי. אני לוקחת עוד טיפה ומקהה את הזווית החיצונית. ושוב מקהה גם בזווית הפנימית. גם פה אני רוצה שהגוון הזה ילך יחסית גבוה. מה שקורה מתחת לעין לא אכפת לי, כי אנחנו תכף ננקה את זה. אז זה בוודאות מהלוקים שנראים ממש מבולגנים ומוזרים לפני שמסיימים אותם. אז אני חוזרת למברשת הקודמת עם הגוון הקודם, ננה, ואני הולכת לעבור על המעבר הזה. כדי לעזור עם הטשטוש. אני לוקחת שוב את המברשת של BH Cosmetics ושוב את ה... גוון הכחול,
ואני מעמיקה עוד יותר את ה-V הזה, משכת אותו החוצה. משהו כזה, אני נראית כמו דביבון חולה שהרביצו לו. על מברשת טיפה שטוחה יותר, אני לוקחת שוב את הגוון הראשון, את קסי, ואני מבהירה מתחת לגבה טיפה. כן, אז אני חוזרת למברשת השנייה ומטשטשת, וזה הכל כזה הלוך ושוב כל הזמן, ואני רואה שפה בעין הזאת טיפה יותר כהה בזווית הפנימית הזאת, אז אני לוקחת עוד טיפה מהגוון הכחול, ואני הולכת להקהות את זה גם בעין הזאת. כשמתעסקים עם צלליות צבעוניות, אז כל הזמן צריך להסתכל ולהשוות. אני לוקחת קצת מהקונסילר שאני הולכת תכף להשתמש בו על שאר הפנים, זה ה-No Filter Concealer של Colourpop. עכשיו יצאו עם גוונים חדשים, שמתי אותו כזה קצת על גב היד, ואני לוקחת מברשת שטוחה כזאת הכי זולה בעולם בערך, שיש לה מין צורה טיפה מעוגלת, זה טיפה עוזר אני מרגישה. אני הולכת לקחת קצת קונסילר על המברשת, צורה הזאת, לשים קצת בזווית הפנימית של העין, ממש עד קו הריסים, ולפתוח את העין. אוי, מה זה? למה? טוב, נתקן אחר כך, בכל אופן. זה נראה לי היה הריס שלי, כל הכבוד. אני פותחת את העין, ואתן רואות שנוצרה חתמה, נשים עוד טיפה. אז נוצרה לי החתמה, וזה בעצם הגבול שלי, של החיתוך. אז עם ממש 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 מעט חומר, אני עוברת על כל האזור הזה, אפשר לראות שזה נהיה טיפה כחלחל, זה לא משנה. ועכשיו אני יכולה להוסיף קצת קונסילר, וממש לחדד את הקו הזה, את הצורה. בגלל זה רציתי שיהיה לי הרבה כחול בזווית הפנימית, כי אני רוצה שעדיין יראו אותו. כשאני מגיעה לקצה החיצוני, אני בעצם עושה חצי עפף חתוך, אז אני עם האצבע תופחת ומערבבת את הקונסילר עם שער עין. זה לא הכי נקי בעולם, אני מודה. ועכשיו, לפני שתהיה הזדמנות לקונסילר הזה להיכנס לתוך הכפל, אני הולכת לשים עליו צללית, ואני הולכת להשתמש בבורונו, שזה הגוון נחושת זהוב הזה, מושלם. לא נחושת, כאילו ברונזה, כן, ברונזה. מתכת אחרת. ואני שמה את זה על הזווית הפנימית, בום, מושלם. וממש תופחת ומבדלת שיש לי כיסוי מלא של הגוון. בשביל זה אני משתמשת במברשת מאוד שטוחה כזאת. זה עוזר לי לדייק גם בקצה בעיקר, וגם זה עוזר לי לשים הרבה חומר בבת אחת. יש לי סרטון שלהם רק על מברשות, אז אם בא לכם לראות. אני לוקחת את הצד השני של המברשת עם הגוון וי, שזה הגוון הזה, וזה הולך להיות המעבר שלי בין הברונזה, לא. כן, ברונזה. בין הגוון ברונזה לבין הגוון הכחול של הזווית החיצונית, הגוון המט. ועם תפיחות בין הצבעים השונים, אני בעצם מערבבת ביניהם. אני לוקחת עוד טיפה מהכחול, ועוברת על החיבור, וטיפה מושכת את זה לתוך הכפל. כדי להקהות קצת, וכדי טיפה לטשטש. צד שני. אז זה בעצם הצלליות בחלק העליון של האפף. ובואו ננקה קצת את מה שהולך פה. אני עוברת לא ממש מהזווית החיצונית, אלא נמוך יותר, כמו שאפשר לראות. ומנגבת. בעצם ניקיתי את הצללית, ואני עכשיו עוברת לאייליינר, זה אייליינר של מילוקה, Hold the Line, גרסת המט, ואני הולכת לעשות אייליינר יחסית עבה, ובעצם ניקיתי את הצללית כדי שיהיה לי איזשהו גייד של האייליינר. יש לי מין מדריך כזה על איך אני אוהבת לעשות אייליינר.
אני אקשר אותו פה למעלה וגם בתיבת המידע. מקווה שרואים מה אני עושה. אני עושה אותו יחסית ארוך גם. יופי. אני ארחיק אתכם טיפה ואנחנו נעבור לשאר הפנים ואז נסיים את העיניים. אז אני הולכת להשתמש בקונסילר שלי, ה-No Filter, ובפודרה של קאט וון די. אני כבר עכשיו מכינה לי קצת פודרה פה בצד. ישר כשאני מסיימת לטשטש אני אשים פודרה, כמו שאני הראיתי לכם בעצם בכמה סרטונים האחרונים שלי. אז אני שמה את זה באזורים הרגילים, ובגלל שזה היה כזה ערב חג, אז הלכתי, עשיתי די גלם, וזה כאילו, הלכתי יחסית על הרבה כיסוי. זה, פה אני מכסה קצת את הפיגמנטציה שלי. אז אני לוקחת את המברשת מיני הקטנה שלי של Real Techniques, ומטשטשת. מה אתן אומרות על הרקע הנוכחי? קניתי שולחן איפור כזה מאיקאה, אז קניתי אחד קטן, ויחסית זול. זול יחסית לשולחנות איפור, או יחסית ל... דברים שעולים כסף, וישר עם הפודרה. אני ממש דוחפת את זה, את הפודרה לתוך האזור. אני כאילו לא עושה תנועות גדולות. קיצר, תגידו לי מה אתן חושבות על הרקע. המברשת הזאת אגב, שאני מאוד אוהבת לשים איתה את הפודרה, זאת עוד מברשת כזה של מאיזשהו סט כזה, eBay חסר שם. אז לפני שאני ממש אקבע את שאר הפנים, אני רוצה לעשות קרים קונטור. אני לוקחת את הקונטור סטיק של פנטי, של ריהנה. כי אני ריהנה. ואני עושה קונטור באזורים הרגילים. תודה ריהנה. אני לוקחת את הסמול סטיפל ברש של אלף. מטשטשת את זה. לפני שאני מקבעת, אני הולכת להשתמש בסטיק קונטור הזה של קיקו. סורי שזה של קיקו, וזה גם מהדורה מוגבלת, אבל זה לא משנה. כאילו, זה פשוט, אני הולכת גם לשים הילייט אבקה מעל זה. זה פשוט עוד איזשהו שלה שהולך להפוך את האיפור ליותר עמיד. ועם אותה מברשת, שכבר אין עליה כלום בתקווה, אני אטשטש את זה. זאת מברשת מושלמת לטשטש מוצרי קרם. היא עולה איזה 10 שקלים. לפנים השתמשתי בקונטור, פלטת קונטור הזאת של מילוקה. היא אחלה, כבר ציינתי את זה. אני כאילו, יש לי אותה, אז אני מנסה להשתמש בה. היא לא גרועה. אני פשוט לא חושבת שזה איזשהו מוצר מדהים, מהפכני, שינה לי את החיים. יש לי מוצר יותר זול שאני קצת מעדיפה. אבל זה מוצר שמיש, אז אני אשתמש בו. כן, אתם רואות, זה פיגמנטי מדי למברשות דחוסות, שאישית אני מאוד אוהבת את המברשת הזאת לקונטור, וזה מבאס אותי שאני כאילו צריכה סופר כזה להיזהר כשאני משתמשת בה עם הפלטה הזאת. אני בעצם משתמשת בזה כדי לקבע את כל האזורים שבהם שמתי את הקונטור סטיק. כן, הקונסילר פה בקמטי צחוק שלי כבר מתחיל לקרוס, אז אני אנצל את ההזדמנות, ועם המברשת ועוד מהפודרה אני הולכת לקבע מסביב לפה, מתחת לקונטור, במצח. הפודרה הזאת מדהימה, של קאט וון די. לא יודעת אם ציינתי את זה פה בעבר, אבל היא מעולה. ואיפה ששמתי את ההיילייט, אני הולכת לקבע גם את זה עם ההיילייטר באבקה. זה ה-Eyelighter של פיקסי, זה בגוון לונדון לסטר. זה ה-Eyelighter מאוד אינטנסיבי בעיניי. זאת מברשת סטינג של Real Techniques. ואני הולכת עם האצבע לשים אותו גם בזווית הפנימית של העין. לא ניגבתי את האצבע שלי עכשיו על החלוק. יופי, אחלה. אני חוזרת לערכת קונטור של מילוקה, ואני הולכת כזה מין לערבב בין
אני עושה כזה דבר בין שני הגוונים. שוב, מאוד פיגמנטי. זאת מברשת של אקו טולס, שיר ברש, ככה קוראים לזה. ואני הולכת ממש, ממש עם יד, היד הכי כלילה, בעצם לחמם קצת את הפנים שלי מעל הקונטור, לא איפה שעשיתי קונטור, אלא קצת מעל. זו הייתה המברשת הזאת, על מברשת זהה, שהיא פשוט אחת אחרת. אני לוקחת את הסומק הזה, זה הסומק שהשתמשתי בו אתמול בערב חג. זה עוד סומק של קיקו במהדורה מוגבלת, זה לא משנה, זה פשוט סומק כזה, מין אפרסקי עם ברק. ואני הולכת שוב בעדינות לשים אותו בתפוחי הלחיים, ועל האף, ועל הסנטר, וקצת על המצח. והמברשת המושלמת הזאת פשוט מטשטשת את זה כמו כלום. אני הולכת לחזור לעיניים, אז אני חוזרת לפלטה ואני הולכת לקחת את הגוון הכחול המט על מברשת כזאת שיש לה צורה כזאת. זאת מברשת שהגיעה עם פלטה בכלל, ומאוד בעדינות אני הולכת מאוד קרוב לקו הריסים התחתון לשים עד החצי. וגם טיפה בזווית החיצונית. הרבה פעמים שכבר יש לי את האייליינר, אז אני יכולה לראות איפה אני צריכה להקהות קצת, אז ממש בזווית החיצונית אני אשים עוד טיפה. בתפיחות. אני לוקחת מברשת כזאת, זאת מברשת גם מסט eBay, ובלי שום חומר נוסף אני הולכת פשוט לעבור מתחת למה שעשיתי ולטשטש. אז כשאני רוצה להיות פנסי, אני שמה נצנצים, אז אני הולכת להשתמש בצלית הנוזלית הזאת של סטילה, זאת הגליטר אנד גלו, בגוון קיטן קרמה, שאם אתן בקטע שלה, אז יכול להיות שאחת מכן תקבל אחת כזאת, באיזושהי הגרלה קרובה, אז שווה להירשם ולהישאר מעודכנות. אני שמה את זה בזווית הפנימית, בחלק התחתון. תופחת. תאמינו לי שהאינסטינקט שלי הוא לשים את זה על כל הפרצוף פחות או יותר. אני משתמשת ב... עיפרון גבות של קיקו. היי, שלום. אני אשתמש במברשת ואסרק את הגבות, או את הגבה, ואני הולכת למלא אותה, פשוט למלא אותה בצורה לא מאוד מחושבת. ואז אני מסרקת קצת את החומר. אני לא רוצה גבות מאוד חזקות, אבל כמובן שאני כאילו חושבת משהו אחד ועושה משהו אחר, אז גם הגבות שלי מאוד שחורות, מאוד קל לגרום להן להיות חזקות. הלוואי שהייתי יודעת כזה למלא את הגבות שלי טוב, אתן יודעות? זה היה יכול להיות נחמד. אוקיי, הדבר האחרון שנותר לנו לעשות זה מסקרה, לעגל ריסים לשים מסקרה, ואז אני אשים אודם. חשבתי שיש פה יתוש, טעיתי. אז אני מעגלת ריסים. זה יצא לי כזה שיר, ריסים. אני משתמשת בלאש פרינסס הירוקה של אסנס. ואני נשאלתי על זה קצת לאחרונה, אז הנה הצורה שבה אני אוהבת לשים מסקרה. אני אוהבת לשים בשורש, בעצם מין להזיז את המברשת מצד לצד. אני גם מסתכלת, שמה את המראה שלי מתחתיים ומסתכלת למטה, פותחת את העין. אם אני אשים אותה פה ואפתח את העין, אז אני אלכלך את כל האפאף. אז אני מסתכלת למטה, שמה את עיקר החומר בבסיס, ואז כשיש שם חומר, אני יכולה לסרק את זה החוצה. בחלק הפנימי אני דוחפת אותם לכיוון האף, פה למעלה, ובחלק החיצוני, אני דוחפת אותם החוצה לכיוון הקצה של הגבה. וזה הלוק עיניים. אז על השפתיים שמתי את האולטרסנטין ליפ של קולור פופ בגוון מג'יק וונד. סיימתי את אקווריוס, הייתם מאמינות? כאילו,
כמעט סיימתי אותו, ואז הוא התחיל להריח מוזר. לא, אני כל הזמן עושה את זה. זה לא, זה עדיין לא מריח מוזר. רק לי לוקח איזה 4 שעות לשים עודם, אני מקווה שלא. לא, אני עושה ככה עם השיער כל הזמן. אני מרגישה כאילו אני נראית 10 שנים מבוגרת יותר ממה שאני נראית בדרך כלל. אני מרגישה כאילו אני עורכת דין צעירה ששואפת לגדולה, אבל בעולם של גברים ולא יודעת. אני חיה בסרט. אז זה הלוק הסופי, אני ממש אוהבת אותו, קיבלתי עליו אתמול מלא מחמאות, וכאילו עם כמה שאני שונאת את הפן, אני מרגישה ממש פאקינג פנסי עם הלוק הדרמטי הזה והשיער החלק. אז גם שינוי כזה, זה נחמד לפעמים, למרות שאני אחזור לשיער המבולגן שלי, כאילו עוד שנייה בערך, וגם לשיער הצבעוני, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל כאילו חתכו לי את כל הצבע. אז אני אצבע שוב על דאגה, ואם אהבתם את הלוק הזה, אז תעשו לייק לסרטון, ואם אתן עוד לא רשומות, תרשמו לערוץ שלי, תלחצו על הפעמון כדי לראות מתי אני מעלה סרטונים. אני מדי פעם עושה הגרלות, יש כרגע הגרלה פעילה בסרטון אחר, כל המידע יהיה בתיבת המידע, שזה המקום שבו המידע גר, ושם אני כותבת גם את כל המוצרים שאני משתמשת בהם וכן הלאה. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.